ולכן אני חושב שאם אנחנו חפצי חיים לדרכה של הציונות הדתית, אנחנו צריכים להתאמץ מאוד, זה האתגר, לשמר את הציבוריות הזו, וכפי שאמרתי, אני חושב ששימור הציבוריות עובר בין היתר דרך שיבור מפלגה כזאת, שבונה, שמרימה את הדגלים, שמגבשת את הציבור. אגב, מילה אחרונה, ובזה אני מסיים, מפלגה היא הדבר שגם מאפשר לאחד, למרות שהמילה מפלגה באה מלשון פילוג, בעולמות הרוח תמיד יש שפיצים וחידודים, נורא קשה לאחד רבנים, כל מי שעסק בזה הרבה שנים יודע, וזה טבעי, כי רבנים חיים בספרות אידיאולוגיות, וספרות אידיאולוגיות תמיד יהיו מאוד מחודדות.